אני מכין לי רצועות של אנטריקוט עם פטריות ובצל ושום בלחמניה ככה עם כל מיני סלטים טעימים. יש לי כאן אנטריקוט חמוד יחסית משויש ואני אחתוך אותו לרצועות, גם שתי חתיכות שומן קטנות שגם כן נוסיף לתערובת ויהיה טעים. אני רוצה לחתוך את האנטריקוט לקוביות כאלה קטנות שיהיה לי כיף לאכול את זה ולא רצועות ענקיות. אני יודע, כאלה בערך. נדליק את הגז בינתיים שהמחווה תתחמם. לא לוותר על השומן כי הוא נמס והוא נותן טעם טוב, אלא אם אתם סופרי קלוריות. גם את השומן אני חותך ואני אשתדל לחתוך אותו לרצועות יותר קטנות או לחתיכות יותר קטנות כי זה לא ממש נעים לאכול חתיכות יותר מדי גדולות. ואת השומן אני כבר יכול לשים במחבת עם השמן. יש לי כאן את השומן ששמתי. אני מוסיף בצל. ואני רוצה לתת לזה כמה דקות שהבצל ידגן. לחיים. נתחיל להוסיף את הבשר לאט.
חייבים לשים כל כך הרבה, מבחינתי זה כמות נורמלית, לא גדולה מדי, לא קטנה מדי, זה אנטיביוטיקה שלי. פטריות, פטריות שמפיניון סוסות, תן לזה כמה דקות להתרכך לפטריות, זה יעזור להם קצת. אני מוסיף תבלינים, מלח, פלפל, קצת כורכום ופפריקה. ישר הריח של הכורכום עולה, זה טוב. בעיקרון זה מספיק, אפשר לאכול את זה ככה, עם אורז, עם פירה. אני אשים את זה בלחמניה, אני רוצה את זה קצת יותר מטובל, יותר טעים. אני מוסיף טיפה יין אדום. איזה שטעים לכם, לא פשוט לבישול, משהו שאתם אוהבים לשתות. וקצת סויה, מדוללת עם מים. אני אתן לזה שתי דקות להצטמצם, לאלכוהול, להתאדות, ואפשר להכין את הלחמניה. אתן לזה עוד דקה עליי שאני רוצה את הרוטב טיפה יותר סמיך, אבל לא יזיק כבר לטעום את זה. אז הולכת להיות לחמניה מפוארת. כמעט עשיתי כאן טעות קריטית שלא הוצאתי את השום. הוצאתי כרוב מגורד עם גזר, הוצאתי סלט, סלט, מין סלסה של עגבניות עם תבלינים וקצת שמן זית, הוצאתי תירס ומלפפון חמוץ, הוצאתי בצל קצוץ, חמוץ מתוק, שממש לא מרגישים שזה בצל, זה ממש טעים, וכמעט לא הוצאתי את השום, שזה עבירה כמעט. זה מיץ מאיזה 4-5 לימונים ומשהו כמו, אני יודע, שני ראשי שום, הכל קצוץ ביחד עם מלח ופלפל. תענוג. אני בכוונה לא מורח שום דבר, כי אני לא רוצה את הלחמניה מושי מדי, רכה כזאת מתפרקת. חוץ מזה יש לה הרבה דברים להחזיק, אז רצוי שאני לא אמרח כלום. נראה לי שמספיק בשר, יהיה לי לעוד מנה מחר. או היום יותר מוכן נראה. אני אשים קצת מהרוטב הזה. יופי, זה אחד. כל דבר בזמנו. קצת רוטב שום. שום לימון.
קצת בצל קצוץ, חמוץ מתוק. עגבניות עם תבלינים. קצת כרוב רומני, כבוש כזה טעים. שיהיה קצת טיר אז מלפון חמוץ. טוב, אחרי כל התמונות והצילומים, מה הסיפור של זה? בואי, נראה לי טעים. על מילים. הרוטב שום לימון הזה, פצצה. וואי, זה טעים. מתאבון ולחיים.